קטן. החיים ממש אחלה כשאתה בן 8. זאת הפעם האחרונה שאני מדבר על החיים עם סבא. הוא אשם בכל מה שקרה. ואולי זה אבא. לא, זאת אמא שהתחילה את הצרות. אם אמא לא הייתה דואגת לי, סבא לא היה אומר שום דבר. אבא לא היה מספר על החיים שלו ואני לא... סדריק, לא נגעת באוכל. אתה לא מרגיש טוב? אני יודע מה קרה לו. היי, סבא, אל תדחוף את האף לעניינים שלי. הוא מאוהב עד מעל הראש בילדה הסינית. זה מה שקרה לו. אתה מאוהב? בצ'ן? נו, איש קטן, מתי החתונה? אני אפילו לא יודע איך להציע לה. באמת, יקירי, זה לא יפה מצדך לצחוק עליו. באמת מתוקה, זה שום דבר. כמובן שכשהייתי בגילו של סדריק כבר היו לי הרבה חברות. היו סוזן וורוניקה ופרנסין ואנג'י ומרטינה וביאטריס. וכשהייתי בן 17 היו לורה, אניטה, ג'נט, ג'קלין וסופי. סופי. וכשהייתי בן 20 אפילו הצעתי לג'נט להתחתן איתי. קניתי לה צמיד יפהפה כלומר אני... ג'נט? החברה הכי טובה שלי! למה לא התחתנת איתה? היא לא רצתה. פשוט הייתי חייב לא התכוונתי מותק, אל תלכי. מותק, אל תגידי לי שאת כועסת. אני לא רוצה לשמוע יותר אף מילה! אפילו לא העזתי לשאול מה הוא נתן לאמא כדי שהיא תתחתן איתו. בטח משהו יותר יפה מהצמיד של ג'נט. אולי טלוויזיה? נו באמת, מותק. אני לא רוצה שתיגע בי. אבל לפחות היה לי מושג מה צריך לעשות. סבא, תמיד צריך לתת מתנה לילדה כשמבקשים ממנה להתחתן? זה בטח לא יכול להזיק, איש קטן. זה מזכיר לי את הפעם תודה, סבא. תספר לי את הסיפור אחר כך. אני אקנה לטבעת, קריסטיאן, אני בטוח. ואני אבקש ממנה להתחתן. מה ההורים שלה יגידו על זה? אני לא מתחתן עם ההורים שלה, רק איתה. ראית פעם כל כך הרבה אפסים? טוב, בכל אופן. המתנה שלך לא חייבת להיות טבעת. החבר של אחותי קנה למערכת סטריאו חוץ מזה. ההורים שלי לא יוותרו על מערכת הסטריאו שלהם, קריסטיאן. היי, רגע! יש לי רעיון! בכל אופן, כמו שאמרתי, הצעירים של היום. רק תתני לי להסביר. אין מה להסביר, זה ברור לגמרי. ולחשוב שכל החברות שלי ידעו מה עשית. זה לא נכון, מותק. תפסיק לשחק כדורסל בבית, אתה יודע שזה אסור. מה זה? זה הווקמן שלי. זאת המתנה שלי לצ'ן. זה הרבה יותר מקורי מטבעת, ואפילו יותר טוב מסטריו, כי... היי סדריק, היי קריסטיאן. אני חייב ללכת. להתראות סדריק. אוי, הוא ממהר. מה זה? זה בשבילי? זה ווקמן. יפה מצדך. צ'ן, רציתי להגיד לך תראי, צ'ן, כשאני רואה אותך, אני מרגיש ממש מתוח.
אני רועד, ופתאום חם לי. זה ממש כאילו אני חולה. כשאת קרובה אני לא יכול להתרכז בשום דבר, וכשאת לא, אני לא אוכל או ישן. אני משתגע, אני תמיד חושב עלייך. אני אוהב אותך, צ'ן. צ'ן? אולי את מסכימה להתחתן איתי? צ'ן? צ'ן? זאת מתנה נהדרת. תודה רבה, סדריק. נוני, אלן, מריאנה, תראו מה סדריק נתן לי. תודה, סדריק. וואו, זה נהדר. למה הוא נתן לך אותו? אני לא יודעת, הוא לא אמר. איזה כישלון, קריסטיאן. היא לא שמעה אפילו מילה. צ'ן! צ'ן! לדעתי, צריכים ללמד בבית הספר איך להציע נישואים. ככה לפחות לא הייתי מגיע לאסון שקרה לי. וקריסטיאן אשם בכל. הוא והרעיונות שלו. אולי תכתוב לה את זה? להציע נישואים בכתב? מה עם השגיאות באיות? אני יודע, אתה יכול להקליט לקלטת. קלטת? אתה יכול להקליט לה אותה על הטייפ של אחי. היא תקשיב לה בווקמן שלך. זה רעיון נהדר! עשינו הכל כדי שההפקה תהיה איכותית. אפילו יצאנו לטבע כדי להשיג את האווירה המתאימה. האווירה כאן קצת מזוהמת. כי אנחנו קרובים מדי לעיר. אם נלך ברגל עד לסין, אז לא היה שום טעם שצ'ן תעבור הנה. זהו, רואה? אין צורך ללכת עד לסין, זה מקום מושלם. כן, נהדר. בסדר, אתה מוכן? מוכן? אז תתחיל. צ'ן? אופי מפה פרש מינה! אופי! מה שאני אומר זה לא העסק שלך! בסדר. סדריק? קריסטיאן, תפסיק להסתכל עליי! אבל... תגיד לי, איך אני אמור להצהיר על אהבה נצחית לילדה כשאתה מסתכל עליי כאילו אני איזה אידיוט? איך מפעילים את הדבר הזה? זה כפתור ההפסקה. בשביל להקליט, תלחץ כאן. הבנתי. לך מפה. שכח מזה, זה הטייפ של אחי. וחוץ מזה, יש לי זכות להישאר פה. צ'ן היקרה, זה אני, סדריק שלך. סיימתי. לא הזדרזת? היו לי פשוט אלפי דברים שרציתי לספר לה, ואמרתי הכל. החלק הקשה הסתיים. זה מה שחשבתי, כי טיפה יותר מאוחר... הנה, תן לה את זה, קריסטיאן, נו כבר. למה אני? כי זה היה הרעיון שלך, וזה הטייפ של אחיך. צ'ן. קרי, זה בשבילך. עשיתי את זה, עכשיו אני צריך לדבר איתה. אני יודע שהיא תרצה לדבר איתי. אני בא איתך. מה פתאום, קריסטיאן? מה אתה מקשקש? זה בכלל לא העסק שלך.
אסתדר לבד. שלום, צ'ן. אבל מה עשיתי? וואו, זאת לא אשמתי. זה לא העסק שלי. עכשיו כדאי לך להסתלק מכאן לפני שהפרה השמנה תיתן לך בעיטה. מה קרה, איש קטן? למה אתה מדוכא? הצעת לה כבר? נו? והיא אמרה לך לא? קדימה, ספר לי. מצטער, סדריק, אבל אני לא יכול להפסיק, זה יותר מדי טוב. טוב, זה היה כבר יותר מדי. זאת הפעם האחרונה שאני מספר משהו לסבא. היא באמת יודעת להתרגז, צ'ן הזאת. כשנתחתן, באמת לא כדאי לי להרגיז אותה. חייבים להודות, החיים לא רעים כשאתה רק בן 8. את כבר לא כועסת עליי, נכון, מתוקה? אני לא יודעת, אולי. ומה אתה צוחק כל כך הרבה? זה בגלל סדריק.